שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שוב יגאל מ-Eagles Matters והיום אני מביא לכם משהו מגניב טובות ענק חברים המון תודה לחברת סטופר על כך שנתנו לי את הדמות הזאת כדי שאוכל לזכור אותה עבורכם טובות זה סדרה מאוד מאוד מצליחה סדרה קוריאנית שרצה גם בערוצי ילדים בעברית כמובן ומדובר פה על משהו שקצת דומה לרובוטריקים אבל קצת יותר לילדים ולרובוט הזה קוראים ולקן ותראו איזה אריזה גדולה וענקית הוא יודע להפוך לקבאית שזה ממש ממש מגניב הנה מאחור אנחנו יכולים לראות איך הוא נראה איך נראית הקבאית פשוט אני רוצה לפתוח ולראות איך הדבר הזה נראה וטובוטים כמו הרובוטריקים הופכים למכוניות וגם חלקם יכולים להתחבר ביחד כדי ליצור משהו יותר גדול יש מלא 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 במגוון שווה למי שאוהב את זה לראות ומה שאני עוד אוהב בזה שזה הרבה יותר קל לקיפול מאשר רובוטריקים לכן זה יותר מתאים לילדים עכשיו לקראת חנוכה כל סדרת הטובוטים החדשים בחנויות חברים הנה ולקן מחוץ לאריזה יצא לי להדביק את רוב המדבקות לשחק איתו קצת להבין מה הוא יודע לעשות ואני חייב להגיד שזה פשוט וואו ההפיכה שלו למסעית פשוט מדהימה קודם כל בואו נראה אותו בצורת רובוט הוא באמת נראה כמו רובוט לא רואים פה איזה חלקים מיותרים מאחור יש לו קצת יותר משקל אבל עדיין זה נראה פצצה לרובוט עצמו יש מלא יכולות בו זה רובוט שאפשר לשחק איתו ידיים מתקפלות הכתפיים זזות הרגליים הולכות לצדדים קדימה אחורה הקיפול בברך זאת אומרת אנחנו מדברים פה על צעצוע לכל דבר אוקיי? ואפילו יש את הדבר הזה התותח הזה שזה הנשק שלו אוקיי? אנחנו יכולים פשוט להפוך את זה לנשק לתת לו ביד וזהו ויש לנו אפילו אקדח גדול ומטורף שזה גם קטע מאוד מאוד יפה בנוסף לכך יש פה טס סודי חברים אם אני לוחץ פה על הראש הופ, חברים קופצת מפה מכונית מכונית קטנה וחבודה בצבעים של הטובוט הזה ממש מגניב שזה קורה אני יכול להכניס את זה חזרה לסגור והראש קופץ למקום שימו לב עוד פעם בום והיא קופצת החוצה גאוני חבר'ה פשוט גאוני עוד תוספת חמודה שעובדת למרות שכל הרובוט הזה יכול להתקפל עדיין יש פה מקום לדברים סודיים ומגניבים זאת אומרת שימו לב איזה יופי הוא נראה טובוט ענק תחשבו מה זה בעצם קבאית אוקיי? מכונית מאוד מאוד גדולה ויש לנו פה הוראות מאוד מאוד מפורטות איך לקפל אותו מרובוט למכונית ובחזרה חברים אז יאללה בואו נעשה את זה, זה הקטע המגניב מכניסים את המכונית פנימה, מוציאים את המכונית הקטנה, מוציאים את הנשק ועכשיו מתחילים לקפל את החלק הראשון הזה מרים ככה למעלה מזה הכל מתחיל עכשיו אנחנו צריכים לסובב את הידיים בצורה כזאת פנימה, אופה, כדי שזה יתיישר אחר כך אנחנו מרימים אותם למעלה בצורה כזאת אחר כך אנחנו מקפלים אותם בצורה כזאת פנימה רגע ומקפלים אותם רגע ומקפלים אותם בצורה כזאת אוקיי? הנה, זה החלק הקדמי של המכונית ככה זה יוצא לוקחים את הרגליים מסובבים אותם 180 מעלות אוקיי? ומאחורה סוגרים את הכנפיים, מיישרים את זה ומיישרים גם את הרגליים שזה ינהל ואנחנו נקפל את זה למטה ובצורה כזאת תראו איזה יופי עכשיו נשאר לנו לפתוח להזיז בעצם את החלק הזה זה קטע מגניב, שימו לב את החלק הזה ככה קדימה שכל העסק הזה פה ינהל עכשיו פותחים את החלקים האלה כדי ש... לסגור לנו פה את הרווחים והדבר האחרון זה להציב את הדבר הזה וכל העסק הזה עכשיו ינהל זה הכל עכשיו יש לו קבעית גדולה כבדה מגניבה נשים לה את התותח מים למעלה וזה יכול אפילו ככה להתארך לכבות צריפות תראו איזה יופי באמת מכונית גדולה וכבדה ושום דבר לא מתפרק זה ממש לא כמו הרובוטריקים התצוגתיים שהם לא למשחק זה לגמרי למשחק ולא קורא לזה כלום זה גם לא מתפרק אם משחקים עם זה לא קורא לזה שום דבר אני חושב שאני מאוד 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 מכבד את זה כי זה מגניב הנה אתם יכולים לראות את כל המדבקות שהדבקתי פה נורא נורא מגניב ואם אתם רוצים לדעת איך הדבר הזה חוזר בחזרה הנה ככה זה די פשוט מוציאים את זה חזרה בואו נעשה את זה ככה אינטואיטיבית פותחים את החלקים האלה שנעלנו, מורידים את החלק הזה אחורה, פותחים את זה כי זה סוג של כנפיים, כי זה קטע מגניב, את הרגליים
מוציאים, מסובבים, מוסקים טיפה את זה, פותחים פה לצדדים, את זה קדימה ואת הידיים וחזרה, פה מסובבים, פה מסובבים, את זה מחזירים, והנה יש לנו כבר טובו מוכן לקרב. תראו איזה יופי, צ'יק צ'אק, אתם ראיתם, עשיתי את זה מהזיכרון, קל לקפל, קל לפתוח, וזה מאוד מאוד משחקי. בכלל בגלל זה אני כל כך אוהב טובוטים, כי קל לפתוח אותם ולפרק אותם, ועדיין הם נראים ממש ממש פצצה, חברים. אז זה הטובוט, עכשיו יש את הדמויות מהעונה החדשה כבר בחנויות לקראת חנוכה. חברים, צפו לי בתגובות מה אתם חושבים על הטובוט הזה ומה הטובוט האהוב עליכם. צפו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין הרשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז, תודה שאתם איתי וניפגש בסיקור הבא. ביי!